שלום לכם, שמי גבי, ואני מתרגלת מדיטציה כ-22 שנה. אני שמחה להיות איתכם היום. יציאה מעבדות לחירות. זה הנושא של פסח, ואנחנו עוסקים בשבוע הנוכחי. והיום אני מסתכל על יציאה מעבר מחוסר אונים לקבלה. מה זה חוסר אונים? חוסר אונים מתרחש שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים לעשות כלום. בעבר נהגתי להתחרט על דברים שעשיתי בעבר. רצות לשנות את הגלגל. הייתי צריכה לגמור תואר שני ולא גמרתי. הייתי צריכה לעשות את זה ואת זה. והמחשבות האלה היו מגיעות ומטרידות אותי שוב ושוב, הם היו חגים סביבי כמעגל, ועוד מחשבה הייתה מביאה לעוד מחשבה ועוד מחשבה ועוד מחשבה, זה היה מאוד מתסכל, כי עבר עבר, לא ניתן לשנות אותו. אז מה עושים? בעצם חוסר אונים זה תחושה של קורבן, למה קורבן? כי קורבן של המחשבות האלה, קורבן של הזיכרונות, קורבן של העבר, שאני לא יכולה לשנות. אבל פעם אנחנו מרגישים שאנחנו כל כך קורבנות, עשו לי הקורונה, המגפה מתפשטת, סגר ועוד סגר ועוד סגר, מדיניות כזו או אחרת של הממשלה, ואנחנו נמצאים עם אנשים שלא תמיד קל לנו להיות איתם, ואנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים לעשות הרבה. אז מה עושים? אנחנו מושפעים. ואז אנחנו מושפעים ומרגישים לא טוב. ומביא לתסכול, כן? חוסר אונים. אז מה עושים? אני החלטתי שאני לא רוצה להיות קורבן. אני לא מוכנה לזה. ולא רק קורבן, כי לפעמים אנחנו גם... המחשבות האלה, אנחנו כועסים על עצמם שאנחנו חושבים אותם, ואז אנחנו אלימים כלפי עצמנו. למה המחשבה הזאת עולה? לא רק שהאלימות בחוץ, האלימות הזאת משקפת בתוכנו, למה המחשבה הזאת עולה? למה עשיתי את זה? ולמה עשיתי את זה? אז אנחנו כועסים, יש לנו כעס פנימי. לא קיים בממלכה שלי, אני לא מוכנה לזה, החלטתי שאני לא מוכנה לזה. אז מה עושים? איך? מישהי אמרה לי, איך זה יכול להיות שאת לא חושבת על הדברים האלה? אבל הדברים האלה קרו, איך אני לא ארגיש ככה וככה? מה שקורה בחוץ, מציאות חיצונית, המציאות הפנימית שלי, היא שונה לחלוטין. אני לא חייבת להיות מושפעת מהמציאות החיצונית, יש פה שני מציאויות. רק שאני מבינה את זה, המפתח שלי, והמחשבות שלי, אבל איזה מחשבה? מחשבות מגיעות כל הזמן. אני מקבלת. קבלה זה מפתח קסם. למה קבלה זה מפתח קסם? כי אני לא יכולה לשנות את העבר. העבר עבר. העתיד יהיה עוד כמה דקות, אבל לא עכשיו. אבל ברגע שאני בעבר, ואני מבינה שהעבר עבר, ואני לא בעתיד, אני ברגע. והרגע הוא מתנה, זה present, present באנגלית זה מתנה. ואיך אני יכולה לחיות את הרגע? ליצור את הרגע רק כשאני שמה נקודה סופית, נקודה סופית לעבר. אני מקבלת את כל מה שהיה, ואני יוצרת משהו חדש. אני מקבלת את כל המחשבות שמתרצצות במיינד שלי, מקבלת את כל הזיכרונות, מקבלת את כל ההרגלים, מקבלת את הכל, מקבלת את כל מה שקרה. הוא לא מצא חן בעיניי, לא חייבת להסכים, אבל קודם כל מקבלת. קבלה זה לא פסיביות. קבלה זה הדרך להיות החברה הטובה ביותר של עצמי, קודם כל, כי הכל מתחיל מבפנים. וברגע שאני מקבלת, גם דברים נעשו שהם לא מוצאים חן, ואני מקבלת את זה, אני יכולה להתחיל
מחדש, להתחיל משפט חדש, להתחיל ולחיות את ההווה ממקום נקי, נקי מאמוציות, אמוציות, energy and motion, אנרגיה בתנועה, זה התנועתיות שלנו, זה הכעסים, זה השיפוץ, זה הביקורת, ברגע שמקבלת, אני נקייה מזה ואני אוכל להתחיל ליצור מחשבה חדשה, מחשבה שטובה לי. וברגע שאני עוצרת, שמה נקודה סופית, אז אני אוכל ליצור. ואז אני לחלוטין נקייה מעבר, לחלוטין נמצאת כאן ועכשיו. כמה זה חשוב ליהנות מכל רגע ורגע, ליצור מחשבות שטובות לי, מחשבות של אור, מחשבות שעסקות נובעות מהטוב שתמון בתוכנו, גם אם הוא עטוף בהרבה שכבות, אבל הטוב הזה קיים בכל אחד מאיתנו. אז קודם כל להיות חברה טובה ביותר של עצמי, לקבל את כל מה שקורה בממלכה שלי. עולה מחשבה, אני לא חייבת לחשוב אותה. אני לא חייבת לחשוב כל מחשבה שעולה, אבל אני מקבלת אותה. ואני מקבלת גם את מה ששונה ממני. את השונה ממני אני גם מקבלת. אני מקבלת, ואז אני לא חסרת אונים. אז אני בוחרת את ההתייחסות שלי למצב, ויוצרת את הרגע בכל שנייה ושנייה. וזה סוד גדול, סוד הקבלה. כי ברגע שאני לא מקבלת, אני מסתובבת עם המון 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 פסיקים. נורא כבד. אני מסתובב עם כל העבר, ועם כל האמוציות של העבר, ועם כל החרטות וההתנגדויות, נורא נורא כבד. אני לא רוצה כבדות. ובוא ממלכה שלי. מספיק יש אלימות בחוץ, אני לא רוצה אלימות בפנים, אלימות בתוכי. וברגע שאני לא אלימה בתוכי, אני גם לא אהיה אלימה בחוץ. אז ברגע שאני מקבלת את כל המחשבות, המחשבה מגיעה וחולפת כמו ענן ברוח, ואני מקבלת אותה. ואז אני אוכל ליצור מחשבה. אז אני עוצרת ויוצרת ונהנית מהרגע. כי הרגע זה הדבר היחיד שקיים. רגע זה... הרגע זה המתנה, זה ההווה. ההווה זה פרזנט. מתנה נפלאה. אז תנצלו את הרגע, תנצלו את המתנה הזו שנתנה לכם בכל רגע ורגע. הדבר הכי חשוב, תקבלו. תקבלו את עצמכם איך שאתם וכפי שאתם. ותאפשרו לטוב הזה לעלות ולבוא לידי ביטוי. קודם כל במחשבות, אז במעשים. אז שוב חג שמח, ותהנו בכל שנייה ושנייה. להתראות.